כשבאדם הולך לו לא כסדר, כאילו הוא מרגיש משהו לא מסודר לו, זהו התנגדות הרצון. מכירה מושג התנגדות הרצון? התנגדות הרצון. אני רוצה שיהיה הדבר כן והדבר להפך. שיהיה כן הדבר והדבר להפך שלא כסדר. עוד פעם, וכשהולך לאדם שלא כסדר, כשבאדם הולך לו, אומר היום היה לי יום על הפנים, לא הלך לי כסדר, זהו התנגדות הרצון. זה בגלל שיש לך רצון מנוגד. אני, מה זה אומר התנגדות הרצון? אני רוצה שיהיה כן הדבר והדבר להפך. שלא כסדר. וזה בחינת מלחמה. כי כל מלחמה הוא התנגדות הרצון. הוא בחינת שלא כסדר. וזהו, כי תצא למלחמה, כשהולך לך שלא כסדר, היינו התנגדות הרצון, ונתנו אדוני אלוהיך בידך, שיתבטל כל רצונותיך כרצונות נגד רצונך, שלך לך כסדר, אם אתה רוצה שהכל יהיה כרצונך, אימתי? כאשר ושבית השוויו. מה זה שבית השוויו? שתהיה בחינת מה? שתמשיך לך אלוהות במילוי אלפין, מחשבה חשוב מה? תמיד תהיה כלום, אם תהיה כלום, הכל יסתדר. לא, הוא מסביר מה זה שווית השוויו. הוא מסביר שוויו זה אלוהים שאתה מצליח לשבוט אותו בתוך המוח שלך. הוא מסביר פה הסבר מה זה שווית השוויו. שאתה מצליח להכניס את האלוהים לתוך המוח שלך. זה נקרא שווית השוויו. יש פה איזה הסבר, לא משנה עכשיו איך הוא הגיע לזה. שמה, שאין לך רצון או שהכל כרצונך? לא יודע, אבל זה לא נושא השיחה. נושא השיחה, מה זה רע? אמר לך, התנגדות הרצון. התנגדות הרצון נגד רצונך. אמר לך ככה, ובאחד, אמר ככה, באחד אין שייך רע, אין שייך רע. אין שייך נגדיות. למשל, כל מה שהוא נגד רצונו של אדם הוא רע. זה נגד רצונך, זה רע, זה לא כנגד רצונך, זה לא רע. זהו, אקסיומה. האם אפשר להרגיש טוב? לא יודע. האם יש דרך להרגיש טוב? לא יודע. למה אתה רוצה להרגיש טוב? לא יודע. מה גורם לזה שזה נגד רצונך? לא יודע. למה המציאות היא כזאת? לא יודע. זה שאלות אחרות. אבל מה זה רע? שזה נגד רצונך. אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. מה שהופך את זה לרע, שאתה לא רוצה את זה. זה הכל. רע לך כי את לא רוצה את זה. כי קורה משהו שאת לא רוצה, זה יותר מדויק. מה שזה הופך את זה לטוב, זה אין. נכון. תבדקי, כל פעם שרע לך את לא רוצה משהו, כל פעם שטוב לך את רוצה משהו, שימי לזה לב, תבדקי, צירוף מקרים. גם זו תופעה שיש אותה לכל בני אדם בעולם. כל בני אדם בעולם שאמרו על יום טוב היום, אם תשאלי אותם למה, הם יגידו קרה משהו שרציתי, או לא קרה משהו שלא רציתי. ואם תשאלי אותו, אם מישהו אומר על יום רע היום, למה רע? היה משהו שהוא לא רצה שיקרה, תמיד זה כולם אותו דבר, זה לא רע, לא רק אצלך. לא, לא יודע. אז למה התשובה הזאת לא מוצא לכם בעינייך? מה הבעיה הבא? למה התשובה לא מקובלת עלייך? מה הסיבה? מה? כי אז אם רע, כביכול אם רע לי, אז אני יכולה להגיד אותי, אז אני לא ארצה את זה, אני ארצה את ההפך ואז יהיה לי טוב. נכון. למה כביכול? למה כביכול? כי זה לא באמת עובד. רגע, רגע, לא הבנתי. מה לא עובד? לא הבנתי מה אמרת בכלל. השאלה הייתה מה זה טוב ומה זה רע, נכון? נכון. נכון. האם את מסכימה שכשזה נגד רצונך זה רע ושזה כרצונך זה רע? את מסכימה לזה או לא מסכימה? כן. את מכירה מקרה אחד בעולם, איך נדע אם זאת הגדרה נכונה או לא? איך נדע אם משהו הגדרה נכונה או לא? נבדוק. האם כל המקרים בעולם שזה נגד רצוני, האם זה רע? שאלה שנייה, האם כל המקרים שזה רע זה נגד רצוני? שאלה שנייה, האם כל המקרים שזה נגד רצוני זה רע? יכול להיות מקרה שזה נגד רצונך וזה לא רע, שאת לא רוצה את זה וזה לא רע? תבדקי, מתי מתעוררת בך תחושה של רע? כשאת לא רוצה משהו. כל פעם שאת לא רוצה משהו מתעוררת תחושה של רע, וכל פעם שמתעוררת תחושה של רע את לא רוצה משהו, אז מה המסקנה? שזה אותו דבר. אם כל פעם שאת לא רוצה משהו את מרגישה רע, וכל פעם שאת מרגישה רע את לא רוצה משהו, אז מה זה רע? שאת לא רוצה משהו. למה אני לא רוצה? אני כל פעם חוזרת לשאלה. קרה פעם שהגעת לפה בלי האף שלך? שאלתי שאלה, קרה פעם שהגעת לפה בלי האף שלך? לא. קרה פעם שהאף שלך היה פה בלי שאת הגעת לפה? זאת אומרת, אם אנחנו אומרים הגעת לפה, אנחנו יכולים לדעת שגם האף שלך פה, נכון? נכון או לא נכון? יפה, מאוד פשוט. את יכולה להגיע לפה בלי נעליים נגיד? את יכולה, בלי אף את יכולה? לא, נכון? זאת אומרת, אם הגעת לפה את חיה, נכון? לא, למרות שאת יכולה להיות חיה בלי להגיע לפה.
אבל אם הגעת לפה, האף שלך פה, אם האף שלך פה, את הגעת לפה. זאת אומרת, לא צריך להגיד, הגעת לפה וגם האף שלך הגיע לפה. לא צריך להגיד את זה, כי אם הגעת לפה, האף שלך גם הגיע לפה, נכון? אז אותו דבר, אם את אומר, היה לי רע, זה כאילו אמרת משהו נגד רצוני. את אומר, היה משהו נגד רצוני, זה כמו להגיד, היה לי רע. אותו דבר, זה מילה נרדפת. תמיד שרע לך זה... אני לא רוצה אבל משהו מסוים. את יודעת למה את לא רוצה משהו מסוים? את רוצה לדעת למה? אני שואל, את רוצה לדעת למה? לא יודע למה. זאת שאלה אחרת. רגע, אבל עכשיו קודם כל השאלה מה זה רע. אחר כך למה אני לא רוצה משהו מסוים? זאת עוד שאלה. קודם כל, מה זה רע? מה זה רע? את יודעת מה זה רע? שזה לא כרצוני. את בטוחה שזאת הגדרה של רע, או את רוצה להחליף משהו? אמרת לה, אני אחפש את הגדרה אחרת. לפי ההיגיון, זה הגדרה. יש משהו, מה זאת אומרת לפי ההיגיון? יש הסתייגות? עכשיו את רוצה לעבור דרך הקיר, את לא יכולה, נכון? נכון? למה את לא יכולה? כי יש קיר. אז איך נעבור אותו? לא יודע, אבל את לא יכולה כי יש קיר. את לא יכולה כי יש קיר, ואיך לעבור את הקיר לא יודע. מי שם את הקיר לא יודע. זאת עוד שאלה. את יכולה לעבור באוויר? למה את לא יכולה לעבור באוויר? כי? כי למה את לא יכולה לעבור באוויר? זה נגד חוקה פיזיקה. חוקה פיזיקה לא מאפשרים לדברים לעבור באוויר? לי, לא מאפשרים. למה לא? כי? כי, מה לדוגמה, את לא יכולה לעבור באוויר, כי... אני לא ציפור. כאן לא ציפור. אוקיי, אם היית ציפור, יכולת לעבור באוויר כנראה? כן. אוקיי, למה את לא יכולה לעבור באוויר, כי... אני לא יכולה לעבור באוויר, כי... אני לא ציפור. למה את לא ציפור, את יודעת? אוקיי, את יודעת מה את צריכה לעשות כדי להיות ציפור? את יודעת למה ציפור היא ציפור ואת לא, את יודעת? את לא יודעת, אבל עדיין את לא יכולה לעבור באוויר כי את לא ציפור, נכון? זה לא קשור, זאת מערבבת שאלה בשאלה. זה שאלות שונות. שאלה ראשונה, למה אני לא יכולה לעבור באוויר כי אין לי כנפיים? שאלה שנייה, למה אין לי כנפיים? במה תלוי אם אין לי כנפיים? האם אני יכולה להצמיח כנפיים? האם פעם היה לי כנפיים? למה יש לי רצון שאין לי כנפיים? זה שאלות אחרות, זה לא קשור ללמה את לא יכולה לעבור באוויר. שאלה ראשונה זה מה זה טוב ומה זה רע, זה שזה נגד רצונך, וטוב שמתמלא רצונך. זה טוב ורע. כל השאר זה פילוסופיה. מבינה מה אני אומר? מה את מבינה? עכשיו, לא, אבל מה עוד את מבינה? לא להרבב שאלה עם שאלה, אסור להרבב בשר וחלב, נכון? נכון? לפעמים מותר. מותר? אוקיי, מתי מותר? כשבא לי. זה לא נכון. יש מקרים שאסור? אז זה לא שזה, זה לא לפעמים מותר, זה לא נקרא מותר, כי זה אף פעם לא אסור. נכון. יפה, אז זה לא נקרא שמותר, זה לא לפעמים מותר. נכון. תמיד מותר. תמיד מותר. אז אני אמרתי, אסור לרבב בשר וחלב, נכון? או שתגידי לי לא נכון, אז תגידי לי לא נכון, כי זה אף פעם לא נכון, לא כי לפעמים מותר. נכון. אז עכשיו, לפי התורה אסור לרבב בשר וחלב, נכון? למה היא התכוונה? סתם, אני מוציא לך עכשיו, אבל לא, שמה שאני מנסה להגיד, אל תערבבי שאלה עם שאלה. כל שאלה זה בפני עצמה. שאלה ראשונה, מה זה טוב? שאלה שנייה, למה אני רוצה להרגיש טוב? שאלה שלישית, האם אני רוצה להרגיש טוב? שאלה רביעית, האם אני יכולה להרגיש טוב? שאלה חמישית, מה אחרי שאני ארגיש טוב? זה שאלות אחרות, נוספות. לא, אבל מההתחלה. קודם כל, מה זה טוב, את הבנת? זה סגור לך? לא, אבל בטוח, אבל שלא דיברנו על זה, אני לא מקבלת את התשובה הזאת שזה טוב, זה כרצוני, לא מקבלת את זה. מה כן? סגור? בערך. למה בערך? לא, בוא נסגור את זה. אם זה לא סגור, איך נתקדם קדימה? קודם כל נבין מה זה טוב. סגור עכשיו, יכול להיות שזה יתעורר שוב. לך יכול להיות. כשאני אבין משהו אחר, או כשאני אבין משהו חדש, לא, אם את חושבת שיכול להיות שתבין משהו חדש, זאת אומרת שאת לא בטוחה שזה נכון. אני לא בטוחה ב-100% שזה. למה? את יכולה לדמיין מקרה אחד שרע לך, אחד בעולם כולו, את יכולה לדמיין שרע לך? את יכולה לדמיין שרע לך? אוקיי, כמה צורות יש שיהיה לך רע? יש צורות כמות מוגבלת או שיכולות להיות הרבה צורות שיהיה לך רע? אין צורות צורות. יפה, אוקיי, מה המכנה המשותף של כל הצורות האלה? בשביל לדמיין שרע לך, מה את צריכה לעשות? לדמיין ש... אני לא רוצה את זה. שאת לא רוצה משהו, נכון, אוקיי, את יכולה לדמיין מקרה שרע לך בלי שאת מרגישה שאת לא רוצה משהו?
עכשיו בכנות, אני בכנות, האם אני יכולה לדמיין מקרה שרע לך? את רוצה את הכל, הכל את רוצה ורע לך. את יכולה לדמיין כזה דבר? מה לדוגמה? שכאילו אני... אני רוצה הכל ורע לי, אז למה רע לך? שכאילו אני רוצה הכל... כאילו אני רוצה הכל, לא רוצה הכל, זה משהו אחר, לא, זה נכון. לא, שאני רוצה הכל וכאילו רע לי. מה זה כאילו רע לי? רע לי או לא רע לי? שכאילו רע לי. שאת עושה שרע לך. כאילו מדמיינת שרע לך. אני אוכלת עכשיו שיהיה לי רע. אבל לא, אז איך, ומה את עושה כדי לדמיין שרע לך? את אומרת, בוא נגיד שאני לא רוצה משהו. כן. אז זה תלוי בזה שאת לא רוצה משהו. ובסוף צריך לא לרצות משהו. תקשיבי, אני לא מתעקש איתך על זה סתם, כי אם תביני את זה, אחר כך הדברים יבואו יותר בקלות. קודם כל תביני בדיוק מה זה רע. אני מבינה מה זה רע. מה את מבינה? מה זה רע? אבל יש כאילו מין... מחסום כזה. לא, דרגות כאלה, שזה... שמה? של כמה זה רע? של כאילו, שאתה, שאפשר להבין שזה רע, זה כאילו רע, אבל זה לא באמת רע. אני מתכוונת להגיד זה רע, אבל לא ב-100%. כן. אבל בסדר, אני מסכים איתך, תלוי כמה את רוצה את זה, וכמה זה נגד רצונך. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאיזה טמפרטורה את אוהבת, נגיד? סתם, טמפרטורה של מזגן, מה את אוהבת? 25. אוקיי, אם זה 26 זה טוב או רע? לא הבנתי. שבים זה 250, שניהם זה רע, אבל זה רע רע, וזה רע לטיפה. אם את אוהבת 25, אז שימו לך טמפרטורה 250, אתה מוטי מזה, נכון? רע נוראי, אם שימו 26 זה גם רע. אבל זה לא באמת רע ביחס ל-250. רע שאתה יכול גם לחוות את הטוב שבו. אני לא יכול כלום, ואין קשר בין הדברים. אוקיי, את יכולה לחוות את הטוב שבו? שנגיד זה רע, אבל אני לא מדברת על עכשיו זה רע 40% כי אני רוצה את זה, כי אני לא רוצה את זה מאוד. אלא רק, ושאני יכולה לחוות גם את הטוב שבו. שהוא טוב או שגם... כן, שהוא טוב. שזה עצמו טוב, את רוצה את זה, או שיוצא מזה דברים טובים? אז זה לא טוב, יוצא מזה דברים טובים. אז זה גם רע וגם, אז אומרת, זה רע. במקרה גם יוצא מזה דברים טובים. אם משמע, אני אתן לך סתירה, תקבלי מיליון דולר. אז זה טוב או רע שהוא נותן לך סתירה? זה טוב. זה טוב, הסתירה טובה. אם הוא נותן לך את המיליון דולר בלי סתירה, ואם הוא נותן לך את הסתירה בלי מיליון דולר, את המיליון דולר בלי סתירה, זה עדיף? ואם הוא נותן לך את הסתירה בלי מיליון דולר, זה את מוכנה? אז זה לא טוב הסתירה, מה שטוב זה מיליון דולר, זה לא הסתירה, נכון? את פה, מפוקסת בכלל? אם מישהו נותן לך סתירה ומיליון דולר, ביחד, בו זמנית, זה טוב או רע? זה טוב. מה טוב? מה טוב? לא כל זה לא בטוח, יכול להיות לה סתירה כל כך חזקה, שזה לא יעזור לך מיליון דולר. זה מיליון דולר בשביל לתקן את החזקים. גם יעזור לך מיליון דולר. תתרכזי, את מרוכזת, זה דברים בסיסיים, של כיתה א'. עכשיו נתנו לך סתירה ומיליון דולר, זה טוב או רע? נראה אם תצליחי לתת לי תשובה נכונה לשאלה הזאת. זה שאנחנו מתקדמים לפילוסופיה. אבל אתה מדבר על שני דברים. הסתירה... אני שאלתי שאלה, נתנו לך סתירה ומיליון דולר, האם זה טוב או רע? זה גם טוב וגם רע. מה גם טוב וגם רע? הסתירה רע, מיליון דולר, טוב, טוב. אז זה גם טוב וגם רע? מה זה זה? אז תשאלי, מה זה זה? מה את נותנת תשובה? תגידי, זה מה? מה זה זה? הסיטואציה כולה היא טובה או רע? תלוי. מה תלוי? תלוי מה בסוף. מה, הסתירה היא טובה או רע? נתן לך סתירה ומיליון דולר, הסתירה היא טובה או רע? רע. המיליון דולר טוב או רע? טוב. ובסך הכל זה טוב או רע? מה תלוי? עד כמה אני רוצה את המיליון דולר, עד כמה אני לא רוצה את הסתירה, סבבה, יפה, הבנו, הלאה. עכשיו בוא נתקדם, אז מה זה טוב ומה זה רע? זה סגור לך? בסדר, עד כמה? את חושבת שיכול להיות יום אחד שתביני אחרת? את חושבת שיכול להיות יום אחד שתביני אחרת? כן. לאיך יכול להיות? שאני אבין דברים שאני לא מבינה עכשיו. אוקיי, למה, אוקיי, למה יכול, למה היא לא סגורה על זה? מה ההיגיון בזה? למה היא לא סגורה על זה שרע? זה כשזה נגד רצונה, למה היא לא סגורה על זה? התשובה הראשונה, אמרנו פעם שבשביל שבן אדם יחשוב שמשהו נכון, הוא צריך גם לחשוב שזה אמת, גם לחשוב שזה טוב לו לחשוב את זה. כן.
היא חושבת שזה אמת, אבל גם רע לה לחשוב את זה, כי היא אומרת, כן, רגע, אם זה נגד רצוני, עכשיו אני אחראית, בעיה. מה, אני אשמה שרע לי? לא רוצה את זה. אז זו סיבה ראשונה. זאת אומרת, סיבה ראשונה, את לא רוצה לקבל את התשובה הזאת, כי לא מוצאת חן בעלייך, כי זה שם את האחרות אצלך. את כאילו, גברתי, מה עכשיו שרע לך, זה בעיה שלך, את אחראית. לפחות בראש שלה זה הפירוש. למה? אבל אם אני לא אחראית על הרצון שלי? לא, אני לא אמרתי שאת אחראית, אמרתי שאת חושבת שאת אחראית. את יכולה להגיד, גם לא אכפת לי להרגיש רע, תגידי רע זה שזה נגד רצוני, ולא אכפת לי. זה גם בסדר. רק אמרתי, בראש שלך אולי את לא רוצה לקחת אחריות. על זה שאני אחראית על הרע שלי? על זה שאני מרגישה רע? כן. עכשיו, למה אני חושב שזה בגלל זה, אחת הסיבות שזה בגלל זה, כי היא אמרה, אבל זה גורר לי שאלה, למה... אני רוצה. עכשיו, למה היא שאלה למה אני רוצה? כי היא רוצה לדעת במי זה תלוי, כי היא רוצה לשנות את זה. זאת אומרת, אם היא הייתה חושבת שהיא יכולה לשנות את זה שרע לה, אז היא אומרת, את באה, תגיד לי שזה בגללי ואני יודעת איך לשנות את זה. אבל לא יודעת איך לשנות את זה, אז מה אתה אומר לי שזה בגללי? אז אם זה בגללי, אין לזה פתרון, אז תביא לי גרסה אחרת. עכשיו, איזה עוד סיבה יכולה להיות שבגללה קשה לה להבין שרע זה כשזה נגד רצונה? מה יכול להיות? חשבתי, אולי יש איזה משהו אובייקטיבי, שלא תלוי. מה לדוגמה? אולי יש איזה רעש אובייקטיבי. מה לדוגמה? לא משנה כמה הייתי רוצה, ומשיך להיות רע. מה? לא יודע. שאני אולי לא מרגישה בחירה חופשית, ואז... חברים, מה אני שאלתי? אנחנו הסברנו רע, אם אתה לא רוצה, זה כל 100% מהמקרים שאתה לא רוצה זה רע, 100% המקרים שזה רע אתה לא רוצה, נכון? נכון, הלאה. אז למה קשה להבין את זה? זה פשוט ביותר. מה... בשכל, בשכל. מחוץ לשכל, אם היא הייתה מתחברת למחוץ לשכל, לא הייתה לה בכלל מושג טוב ורע. היא לא טובה ל-100%. כן, למה לא? זה הגיוני לגמרי. לא, היא לא יכולה לקבל את זה כשזה 100%. היא לא יכולה לקבל את זה? זאת אומרת, היא חושבת, אולי יש מקרה אחד שזה לא... ואז זה קשה. אין, אבל היא לא יכולה לדמיין כזה אפילו, היא לא יכולה לדמיין. אם אני אשאל אותה, האם פיל יכול להיכנס בחור של מחט? הפיל יהיה גדול, החור של המחט יישאר קטן, הפיל יכול להיכנס. את חושבת שיכול? אוקיי, תקשיב, יש פה פיל. את חושבת שיש פה פיל? כמה בטוחה מ-1 עד 100 שאין פה פיל? 100? אוקיי, את יש לך יד? אוקיי, מה את יותר בטוחה, שאין פה פיל או שיש לך יד? אז את לא בטוחה ב-100% שאין פה פיל, נכון? תחשבי בעיקר, בכנות, בטוחה, אולי יכול להיות שיש פה פיל ואת לא רואה אותו? יכול להיות, עכשיו שאלה. האם יכול להיות שיש פה פיל? יכול להיות, תוכל לדמיין פה פיל? תוכל לדמיין פה פיל? אוקיי, עכשיו אם תוכל לדמיין פה מחט, תוכל לדמיין פיל גדול, נכנס בתוך חור של מחט, בלי שהוא נשאר גדול והחור של המחט נשאר קטן, תוכל לדמיין כזה דבר? לדמיין. תוכל לדמיין כזה דבר? שיש פיל ויש מחט. מחט, שהוא עובר דרך החור של המחט, והוא נשאר באותו גודל, זה לא שהוא נהיה קטן, או שזה נהיה גדול, זה באותו גודל. את לא יכולה לדמיין את זה? אין לך אפשרות לדמיין את זה? אני חושב שאלה, כמה בטוחה שאין פה פיל? שאין פה פיל, כמה בטוחה? מ-1 עד 100? 90. אוקיי. עכשיו, אם אני אומר שיש פה פיל, יכול להיות אולי יש פה פיל? יכול להיות? אוקיי, אם אני אומר שיש פה פיל שעובר עכשיו בתוך חור של מחט, זה יכול להיות? איך עובר? לא, איך? מה כן? בדמיון. את יכולה לדמיין פיל עובר בחור של מחט? אז יכול להיות או לא יכול להיות? לא הבנתי. אם היית עיוורת, לא עיוורת, עכשיו את עיוורת, ואני אומר לך יש פה פיל, את יכולה להיות בטוחה שאין פה פיל? לא. אם את עיוורת, ואני אומר לך יש פה פיל שעובר בחור של מחט, זה, את יכולה להיות בטוחה שזה לא נכון או גם לא? זה לא נכון. למה לא? אי אפשר לדמיין את זה, אין אפשרות, זאת אומרת, גם עיוור, עיוור לא בטוח אם יש פה פיל או אין פה פיל, אבל עיוור בטוח שהפיל לא עובר בחור של המחט, נכון? זאת אומרת, מה שאני לא יכול לדמיין לא יכול להיות מבחינתי, נכון? עכשיו, את יכולה לדמיין מקרה אחד בעולם שיהיה לך רע, בלי שיהיה משהו שאת לא רוצה, או משהו שאת, או שאת לא תרצי בלי שיהיה לך, את יכולה לדמיין כזה דבר? האם את מסוגלת לדמיין מקרה אחד בעולם שרע לך, ושאת רוצה הכל, או... שאת לא רוצה הכל, ולא רע לך בכלל. את יכולה לדמיין כזה מקרה? לא, אז זאת אומרת, אי אפשר לדמיין רע, בלי לדמיין נגד רצוני. זאת אומרת, כל פעם שאת מדמיינת רע, את מדמיינת נגד רצוני. את מדמיינת נגד רצוני, את מדמיינת רע, נכון? נכון?
זאת אומרת, את גם לא יכולה לדמיין אחרת, אז למה את לא בטוחה ב-100% שזה נכון? חוץ מהאינטרס, אלא אם זה עוד משהו חוץ מהאינטרס. או שלא אני מבינה. אולי זה עוד משהו חוץ מאינטרס. מה עם השוויון? כאילו יש משהו שלא אכפת לי, נראה לי. רגע, מה עוד יכול? שמה? יש מצב שכאילו, המצב באמצע. כן, שמה איתו. מה? כאילו אומרת, יכול להיות שכל העולם יהיה נגד רצוני ולא אכפת לי. כאילו המצב הזה, הוא כל הזמן כאילו דוחף לזמן עם איזה נגד רצוני. לא הבנתי אותך. שכאילו זה לא רע, אלא זה אדיש. זה לא רע, זה אדיש. למה אני לא מבינה את זה? כאילו אני אדישה לזה, לא רע לי מזה, אלא אני לא אכפת לי. זה לא רע לי, זה לא טוב. לא כל כך הבנתי מה אמרת, לא הבנתי אותך עוד פעם. אני שאלתי שאלה, מה שאלתי בכלל? מה שאלתי? בוא נתחיל בלהבין מה שאלתי, מה שאלתי? למה אני לא מבינה שאם זה נגד רצוני, אז זה ב-100%? לא, אני לא שאלתי את זה. מבינה את זה, רק למה את לא בטוחה ב-100% שזה נכון? טוב, אני אתן לכם עוד פרספקטיבה, אה? אולי לא בטוחה במושגים. כאילו, מה זה רצון, מה זה זה, ושם כאילו יש... מה זה קשור? היא גם לא בטוחה מה זה פיל, מה זה מאחת, היא לא בטוחה, אבל עדיין היא בטוחה, פיל לא יכול להיכנס בחור של מאחת, נכון? בטוחה בזה, אין אפשרות, לא משנה, גם אם אני עיוור, אני יודע, נגיד שעכשיו מעברים אותך. מעברים, חוטפים אותך, שים לך את הראש בשק וחוטפים אותך. את פתאום מתעוררת, אומרים לך עכשיו, את אומרת, איפה אני, ואת לא רואה כלום, אומרים לך את בסין. את יודעת, את חושבת שאת לא, את יודעת אם את בסין או לא? לא, אומרים לך, ויש בחדר, איך שאת אומרת, מי בחדר? אומרים לך שלושה אנשים. את יכולה לדעת, אם כן יש לך מסכה, למה שאת לא יודעת כלום, את יכולה לדעת? אומרים לך, יש עכשיו בחדר שלושה אנשים, שיש להם אוזניים ירוקות. ויש להם קרניים על הראש. את חושבת שזה אמיתי? לא, אבל יכול להיות, אולי חטפו את החוצנים, יכול להיות? יכול להיות. מה זה חוצנים אומרים לך? אבל אומרים לך, אנחנו חוצנים, חטפנו אותך, עכשיו את בכוכב הלכת, משהו. אומרים לך, אבל יש פה, ואז את מתארים לך את הסיפור, אומרים לך, ויש פה פיל שנכנס בתוך אור של מחט. והפיל אומרים לך, נשאר גדול, והמחט נשארת קטנה. זה, את אומרת, זה לא יכול להיות, זה בטוח לא יכול להיות, לא משנה חוצנים, לא חוצנים, זה אין אפשרות, לא, אני לא יכולה לדמיין את זה, לא משנה מה הם יגידו. מה שתמצאי, זאת אומרת, כשאי אפשר לדמיין, אז חושבים בטוחים בזה. אז אני שואל, אם את לא יכולה לדמיין רע בלי שזה נגד רצונך, ונגד רצונך בלי שזה רע, למה את לא בטוחה בזה? אולי אני לא בטוחה שזה... אולי היא אומרת שהיא מבינה את זה, אבל אם הייתה מבינה את זה ב-100%, אז הייתה גם בטוחה ב-100%. אז השאלה למה היא לא מבינה את זה ב-100%, זאת השאלה. אולי כשהיא רוצה, היא לא בטוחה שהיא באמת רוצה, אולי שהיא לא רוצה, היא לא בטוחה בזה שהיא רוצה. אבל היא בטוחה שכשהיא לא רוצה, זה רע, וכשהיא רע, היא לא רוצה, וזה בטוחה. כי אני מרגישה, כי לפעמים אני כן מרגישה שזה לא רק רע. אה? שזה לא רק רע. שיש מקום בתוך השירות. מה קשור עכשיו לא רק רע? יש דברים שהם לא רק רעים? אז זה לא כאילו במאה אחוז. שאלתי שאלה, האם יש דברים שהם לא רק רעים? יש דברים שהם לא רק רעים? כן, אבל... אבל החלק של הרע שלהם הוא כי אני לא רוצה אותו, והחלק של הטוב שלהם הוא כי אני רוצה אותו, והחלק של לא משנה להם כי זה לא משנה לי. אבל החלק של הרע הוא כי אני לא רוצה אותו. לא אמרתי שזה רק רע, אבל החלק הספציפי של הרע זה כי אני לא רוצה אותו. רוב האנשים בעולם, ברוב הסיטואציות, לא רק רע להם ולא רק טוב להם. גם טוב להם וגם רע להם. למה? החלקים של מה שהם רוצים זה טוב, החלקים של מה שהם רוצים זה רע. ואם החלקים של הטוב עולים על הרע זה טוב, עולים על הרע, על הרע ועל הטוב זה רע. יש עוד סיבה. מה שקורה פה זה כזה דבר. מה אמרנו לה? אמרנו לה, אם את רוצה את זה, זה רע, אם את לא רוצה את זה, זה רע. ואם זה רע, את לא רוצה את זה, נכון? זה מה שאמרנו לה. אבל מה שקורה אצלה, שיש בראש של הדברים, שהיא לא מסוגלת לדמיין שהיא תרצה אותם. יש דברים שהיא חושבת אני חייבת לרצות אותם. לדוגמה, נגיד שהיא לא רוצה שהיא חייב לה. היא לא רוצה שהיא חייב לה. עכשיו היא, תתרכזו, היא לא מסוגלת לדמיין שהיא לא רוצה משהו ולא רע לה, והיא גם לא מסוגלת לדמיין שרע לה ושהיא רוצה הכל. היא לא מסוגלת לדמיין לא את זה ולא את זה, אבל היא גם לא מסוגלת לדמיין שהיא רוצה שהיא חייב לה. עכשיו,
בגלל שהיא לא מסוגלת לדמיין שהיא רוצה שיחאב לה, בגלל שהיא לא מסוגלת לדמיין שהיא רוצה שהילדים שלה ימותו וישרפו, בגלל שהיא לא מסוגלת לדמיין את זה, אז היא אומרת, רגע, נכון שאתה אומר לי שזה תלוי ברצון שלי, אבל הנה יש דברים שאובייקטיבית זה רע. אובייקטיבית, אם כואב לי זה רע, אם לא כואב לי זה לא רע, זה אובייקטיבית. בדיוק, בגלל שיש צורות שמחויבות לה, בגלל שיש צורות שמחויבות לה, בגלל שיש דברים שאומרים, תראה, הצורה הזאת, יש צורות שאת לא יכולה לדמיין, שאת לא יכולה, אם היית יכולה, את כל המצבים בעולם, לדמיין שאת רוצה אותם, או לא רוצה אותם, אז היית אומרת, תראה, כל הדברים בעולם אני יכולה להרגיש שאני יכולה לרצות אותם, אני יכולה להרגיש שאני יכולה לא לרצות אותם. אם אני רוצה אותם זה טוב, אם אני לא רוצה אותם זה רע, זה מה נשארה, זה כשאני לא רוצה אותם. אבל מאחר שיש הרבה דברים בעולם שקשה לך לדמיין, או בלתי אפשרי לך לדמיין שאת רוצה אותם, כגון לדוגמה נגיד, את לא רוצה שיספרו אותך באש, כי למה שאני רוצה שיספרו אותי באש? לא משנה, אם את לא רוצה את זה, אז את אומרת, תראה, מצד אחד הוא אומר לי שזה תלוי ברצון שלי, אבל מצד שני, עובדה שאם שורפים אותי באש, זה רע לי, ואם לא שורפים אותי באש, זה לא רע לי, זה תלוי בצורה, לא ברצון שלי. כשאני אומר לה, זה תלוי בזה שאת לא רוצה, זה כאילו זה לא משנה מה קורה, זה משנה מה את רוצה. כשאני אומר לך, זה תלוי אם את רוצה את מה שקורה, זה בעצם אגיד, תקשיבי, זה לא תלוי במה שקורה. תלוי אם את רוצה את מה שקורה. עכשיו, בגלל שיש דברים שהיא לא מסוגלת לדמיין שהיא רוצה אותם, כגון היא לא רוצה שישרפו אותה באש, לכן היא אומרת, רגע, אבל מה הוא אומר לי? הוא אומר לי שזה תלוי אם אני רוצה את זה או לא. אבל מה זאת אומרת, אם שורפים אותי באש, זה תמיד רע לי. מה הוא מבלבל בכלל? יש צורות, אבל אני חייבת לרצות משהו מסוים, אבל אני... אבל יש דברים שהם תמיד רעים, יש דברים שהם תמיד טובים. אבל הם תמיד טובים כי את רוצה אותם, הם תמיד רעים כי את לא רוצה אותם. רגע, אבל אפשר... כי את החלטת שהם מחויבים, לא רוצה אותם. לא יודע כי החלטת, החלטת זה עוד הנחת הסוד. את תמיד, תמיד, ב-100% מהמקרים, נגיד שישרפו אותך באש, יהיה לך רע. אבל לא יהיה לך רע כי שרפו אותך באש, יהיה לך רע כי לא רצית את זה שישרפו אותך באש. אבי אומרת בראש לא, אולי לא, אולי יש דברים שרע לי כי אני לא רוצה, אבל יש דברים שרע לי כי זה עצמו רע. אני יודע ששורפים אותי באש זה רע. בנוסף לזה, יש הדברים שאני יכולה לרצות או לא לרצות אותם, אז הטוב והרע תלוי אם אני רוצה אותם או לא. אבל יש דברים אחרים שזה לכשעצמו רע. מה זה ששורפים אותי באש זה רע, מה זה קשור אליי בכלל? אבל זה בגלל שאת לא מסוגלת לדמיין שאת רוצה את הדברים האלה. בסדר, אבל עדיין, עובדתית, אם תצליחי לדמיין שאת רוצה אותם, תראי שזה לא רע. כל דבר, מה יותר גרוע? להישרף באש זה גרוע? את יכולה לדמיין משהו יותר גרוע מלהישרף באש? נגיד כאב פיזי. את יכולה לדמיין משהו שהוא לא כאב פיזי? את מסכימה איתי שיש אנשים שמוכנים להישרף באש כדי לברוח בסבל אחר? לא פיזי. נגיד מישהו שלא יודע מה, היה לו מאוד מאוד רע, הוא אמר, אני אשרוף את עצמי באש, לא אכפת לי בכלום. עכשיו, זאת אומרת, היה לו מאוד מאוד רע בזה שהוא לא רצה משהו, שהוא כבר אמר, אני מעדיף להישרף באש. זאת אומרת, שהוא הרגיש רע מזה שאין לו כסף, נגיד, יותר מלהישרף באש. זאת אומרת שבסוף הרע היה תלוי בכמה הוא לא רוצה את זה. בסוף מה שמשנה זה כמה אתה לא רוצה את זה. מה הבנת? שזה כן תלוי ברצון. ואם שורפים אותך באש, למה רע לך? כי? כי אני לא רוצה את זה. בך, את השמה ששורפים אותך באש? כי אני לא רוצה. את השמה ששורפים אותך באש? אתה שמע שאת לא רוצה את זה? לא, בגלל שאני לא רוצה את זה, זה רע. יפה. להגיד שאני אשמע ששורפים אותי באש זה לא בהכרח נכון. להגיד שאני אשמע שאני לא רוצה את זה זה גם לא בהכרח נכון, אבל להגיד רע לי כי אני לא רוצה את זה, זה נכון. זה צריך לדייק בדיוק. את שורפים אותך באש ורע לך. למה רע לך? כי המציאות נגד רצונך. את לא רוצה את מה שאת חושבת שקורה. למה זה קורה? לא יודע. למה את רוצה? לא יודע. האם זה באשמתך? עוד שאלה אחרת. האם את יכולה לשנות את זה שאלה אחרת? זה שאלות אחרות, נוספות. אבל זה רע לך כי את לא רוצה את זה. זאת אומרת שכשאת קמה בבוקר ואת אומרת, אני רוצה שיקרה ככה וככה ואז יהיה לי טוב,
לא כל כך מפוקסת, כי אני צריכה להגיד, אני רוצה שיהיה משהו שאני רוצה, אני רוצה לראות איך אני מצליחה לרצות את מה שקורה, ושמה שקורה זה מה שאני רוצה. השאלה עד כמה את מאמינה שהטוב והרע שלך תלוי במה שקורה, ועד כמה את מבינה שהטוב והרע תלוי בכמה שיש התאמה בין מה שאת רוצה למה שקורה, זאת השאלה. מה כן? שזה תלוי בכמה אני רוצה את זה. וכמה התאמה יש. וכמה התאמה. אז שאת קמה בבוקר ואת רוצה להרגיש טוב, מה את מנסה לעשות? נגיד את קמה בבוקר, את אומרת אני רוצה שיהיה לי טוב היום. מה את מנסה לעשות? עכשיו, אחרי ההבנה הזו? לפני ההבנה הזו, מה את מנסה לעשות? לעשות דברים ש... דברים, למה? כי במה זה תלוי אם יהיה לי טוב או לא? בדברים, נכון? אבל אם את מבינה שזה תלוי בהתאמה, אז אם אני קם בבוקר, מה אני צריכה לעשות? לעשות רגע, אוקיי, בוא נבדוק מה אין התאמה, ובוא נראה מה אני יכולה לרצות, מה אני יכולה לשנות. ושניהם זה מאמץ, לרצות, לשנות, זה, לשנות את הרצון זה מאמץ, ולשנות את המציאות זה מאמץ, שניהם זה מאמץ, אבל זה, זה המסלול. את פה? כן. יש משהו שלא ברור לך בנושא הזה? עם הדוגמה שאני לא רוצה שישרפו אותי. מה הייתה? למה אני לא רוצה שישרפו אותי? זו עוד שאלה. זאת עוד שאלה. אז מה התשובה? לא יודע. עכשיו, זו שאלה אחרת, חדשה? אוקיי, מה את אומרת? את אומרת שלום, אני לא רוצה שישרפו אותי, נכון? אז מה השאלה? אוקיי. עכשיו איך מוצאים את התשובה? מה אומרים? מה אמרנו? תרצי שישרפו אותך. אה? תגידי, למה? זה טוב שישרפו. נגד, כן. נכון, אמרנו איך מוצאים את הסיבה? אומרים את ההפך. עכשיו את אומרת, אני לא רוצה שישרפו אותי, נכון? אולי את רוצה שישרפו אותך? איך את יודעת? אולי את רוצה שישרפו אותך? את לא רוצה? למה את לא רוצה? לא יודעת למה אני לא רוצה. אז אולי את רוצה. איך את יודעת שאת לא רוצה? אולי את כן רוצה? תחשבי, תהיה ישרה עם עצמך. את רואה אש. מה, בגלל שאני... אני לא רוצה להישרף. לא רוצה, איך את יודעת? אולי אני רוצה להישרף? בגלל שאני לא יודעת את הסיבה, אז יכול להיות שאני רוצה? כן. אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה. מישהו אומר לך, את חייבת לי מיליון דולר. מה את שואלת אותו? מישהו בא, שלא אומר, חייבת לי מיליון דולר. מה את אומרת, לא? הוא אומר לך, מה, זה שאני לא יודע למה, זה יכול להיות שאת לא חייבת לי? מה? עכשיו את מקבלת דוח מהעירייה, את צריכה לשלם קנס. 5,000 שקל, מה את שואלת? שלום, למה? אני אומר לך, אנחנו לא יודעים את הסיבה. אז מה את אומרת להם? את אומרת להם, אז מי אמר שאני חייבת? אני אומר לך, מה? זה שאנחנו לא יודעים מה הסיבה שאת חייבת, זה אומר שאולי את לא חייבת לנו? סבבה? כן. הלאה. עכשיו בוא נדמיין מקרה אמיתי. את רואה אש מולך. את רואה אש? האש מתקרבת אלייך. המוח אומר לך, רוצי. שואלת אותו למה? מה אומר לך? כי? המוח אומר לך כי? רוץ לאש? לא, רוצי תברכי. אה, לברוח. המוח אומר לך תברכי. למה? כי? כדי ש? כי את לא רוצה להישרף. נכון, אבל אז אומרת, רגע, איך את יודעת שאת לא רוצה לסבל? איך את יודעת את זה? איך גילית את זה? עשית את זה? כן, מה אתה אומר? לא להסתרף, לא רוצה שיקרה. אתה, תן לה לדבר, הלאה. את פה? כן. את רואה אש? את בורחת? למה את בורחת? כי? אני לא רוצה להסתרף. איך את יודעת שאת לא רוצה להסתרף? כי אני חושבת שזה יעשה לי רע. לא, זה לא יכול לעשות לך רע. המילה זה יעשה לי רע, צריך למחוק אותה. המילה זה יעשה לי רע, אין יותר זה יעשה לי רע. אני חושבת שאני לא רוצה את זה. אני חושבת שאני לא רוצה את זה. למה את לא רוצה את זה? איך את יודעת שאת לא רוצה את זה? אולי את כן רוצה את זה? הילד שלך אומר, אני לא אוהב עגבניות. איך אתה לא אוהב? איך אתה יודע שאתה לא אוהב? לא ניסית את זה אף פעם, תנסה. אני לא אוהב. איך אתה יודע שאתה לא אוהב? למה אתה לא אוהב את זה? אולי אתה כן אוהב? מכירה את השלד אומר, אני לא אוהב משהו שהוא אף פעם לא ניסה אותו? אני לא אוהב את זה. איך אתה יודע שאתה לא אוהב את זה? את פה? כן, אני מנסה אותך לדבר.
האם שמעת פעם על מישהו שאמר שהוא לא רוצה משהו, ואז אמרו לו תנסה, ואז הוא ניסה מראה, נכון, זה טוב, חבל שלא ניסיתי קודם, שמעת פעם על כזאת תופעה? או לא נתקלת מעולם? כן. אז את אמרת, אני לא רוצה להישרף באש, נכון? למה, איך את יודעת שאת לא רוצה, אולי את כן רוצה? זה מרגיש לי כמחויב, לא לרצות... איך את יודעת שזה מרגיש לך? את שואלת את המוח, מה אתה רוצה? להישרף באש? אני לא אומר לך, לא בשום אופן, למה לא? איך? אני רוצה, תמדי תגיד, אני רוצה. תגיד, אני רוצה. אבא, תדמני אש, תוכל לדמן אש? יש פה אש עכשיו? יש פה אש? שאלתי אם יש פה אש. נגיד שכן. אוקיי, תדמני אש חזקה. את בורחת? למה? כי אני חושבת שאני לא רוצה להישרף. למה? איך את יודעת? את בורחת? כי אני חושבת שאני לא רוצה להישרף. אבל איך את יודעת שאת לא רוצה להישרף? את זה מי אמר לך את זה? לא יודעת. סתם, ככה? טוב, לא בא להישרף, בוא נברח, סתם, בלי שום סיבה. לא, כי אני יודעת מה יקרה אם אני אלך לך. מה יקרה? יש, לא תלכי, יש, תשארי פה, יש, תבוא אלייך. מה יקרה? אני אשרף. אוקיי, ומה הבעיה בזה? את לא רוצה את זה. למה את לא רוצה את זה? כי אני יודעת שאני לא רוצה להישרף, כי אם אני אשרף, אז מה הבעיה? יכאב לי ואני אמות. שיכאב לי ואני אמות, בסדר. אז אני יודעת, אז בוא נבדוק. אני יודעת שאם אני אשרף, יכאב לי, ואני יודעת שאני לא רוצה שיכאב לי. נכון? לא רק יכאב לי. אני אמות. בייסורים. אוקיי, סבבה. עכשיו, אם היית יודעת, אוקיי, עכשיו בוא נבדוק. בוא נבדוק עובדות ופירושים. אם האש תתקרב אלייך והיא תשרוף אותך, האם יכאב לך? כן. כן, האם את תמותי? כן. כן, זה עובדה, נכון? אוקיי. את יודעת את זה, איך את יודעת את זה? איך את יודעת את זה? על סמך ניסיון, את יודעת, אני ראיתי מישהו שזה, והוא צעק שכואב לו והוא נסבור מת, נכון? ניסיון. עכשיו, איך את יודעת שאת לא רוצה שיכאב לך ואת לא רוצה למות? איך את יודעת את זה? תראה, את כאילו אומרת, תראה, אני יודעת, אם לא היית יודעת, בן אדם שלא יודע אם הוא רוצה למות או לא. בן אדם שלא יודע אם הוא רוצה שיחב לו או לא. הוא יברח באש, הוא יודע, שימי לב, יש בן אדם, היו היה איש. והאיש הזה היה חכם. הוא ידע שאש תשרוף אותו ושהוא ימות ממנה. אבל הוא לא ידע שהוא לא רוצה למות. אז הוא ברח מהאש או לא? הוא לא ידע. הוא ידע שהאש תהרוג אותו. אבל הוא לא ידע שהוא לא רוצה למות, הוא לא ידע את זה. אז יש מצב שהוא לא... למה שהוא יברח? הוא לא יודע שהוא לא רוצה למות. לא יודע אחרת, הוא ידע שהוא רוצה למות. הוא אמר ככה, אש תשרוף אותי, היא תהרוג אותי, ואני יודע שאני רוצה למות. אז הוא נשאר באש או לא נשאר? נשאר. נשאר. עכשיו, אם הוא לא ידע אם הוא רוצה או לא רוצה, אז הוא גם לא ברח, כי הוא לא ידע, הוא לא עשה כלום. לא ידע, לא עושה, לא יודע, לא עושה. ולמה לא עושה דברים סתם, נכון? זאת אומרת שאת בורחת מהאש כי את יודעת שאת לא רוצה את מה שיקרה. אני יודעת שאני אשרף, אני יודעת שזה יכאב לי, אני יודעת שאני אמות, ואני יודעת שאני לא רוצה את הכאב. אני יודעת שאני לא רוצה את המוות, נכון? איך את יודעת את זה? איך את יודעת שאת לא רוצה את הכאב? מה אני אומר להגיד על כאב? בלי מוות. איך את כמעט עכשיו זה יהיה פרשייה יותר ארוכה? איך את יודעת שאת לא רוצה כאב? איך את יודעת את זה? את לא רוצה שיחב לך, נכון? אם היית יודעת בוודאות שהאש לא תיחב לך טיפה ולא תמות, היית בורחת מהאש? לא. אוקיי, זאת אומרת, את בורחת מהאש כי את יודעת שזה יחב לך, ואת יודעת שאת לא רוצה שיחב לך, נכון? איך, את לא רוצה שיחב לך? נכון. למה את לא רוצה שיחב לך? את יודעת שאת לא רוצה שיחב לך? איך את יודעת? את זה איך החלטת את זה? איך הגעת לזה? את לא רוצה שיחב לי, איך החלטת את זה? לא בא לך? לא. אוקיי, איך את יודעת שלא בא לך? אולי כן בא לך. אולי בא לי. האם את מבינה שכשאת אומרת אני לא רוצה שיכאב לי, זה כמו להגיד אני חייבת כסף לעירייה. רק הרבה יותר גרוע. את מבינה את זה? מה יותר גרוע? כן. מה יותר גרוע? להיות חייב לעירייה 100 שקלים או מיליון שקלים? מה יותר גרוע? אוקיי, מה יותר גרוע? להיות חייב לעירה מיליון שקלים או להיות חייב לכל העירות מיליון שקלים? מה יותר גרוע? לעבוד כל החיים שלך בשביל לשלם כסף לעירייה או רק חודש?
עכשיו, שאת אומרת, אני לא רוצה שיחב לי, זה בעצם יש לך חוב. את חייבת שלא יחב לך, ועכשיו את כל החיים צריכה לעבוד שלא יחב לך. מי החליט את החוב הזה? מי החליט שיש לך את החוב הזה? איך החליטו? לפי מה? את אמרת, טוב, אני מאמינה שיש לי חוב, ועכשיו אני עובדת למלא את החוב. אז מה הפתרון? אני לא יודע, אני שאלתי אותך. את אמרת שיש לך חובות. את עוסקת בייעוץ? שאלתי מה את נותנת ייעוץ. את עוסקת בייעוץ? לא. אוקיי, אף פעם לא יעץ לאף אחד שום דבר? כן, יעץ. יפה, אז את עוסקת בייעוץ לפעמים, נכון? מייעצת לפעמים לאנשים? עכשיו את פוגשת מישהו שאומר לך מאוד מאוד קשה לי. אני בחברה שלך אומרת לך אני עייפה. מה את אומרת לה? היא אומרת לך, אני לא יכולה ללכת לישון, אני צריכה לעבוד יום ולילה. מה את אומרת לה? תהי רצינית, מה את אומרת לה? נו? היא אומרת לך, אני עובדת יום ולילה קשה, אני לא יכולה לישון רע לי מאוד. מה את אומרת לה? תהיה לי מזה. אומרת לך, לא יכולה, אין אפשרות, חייבת לישון. אומרת לך לא יכולה לוותר, אומרת לך לא יכולה לוותר על העבודה, מה את אומרת לה? אומרת לך אני סובלת, אני רוצה ייעוץ ממך. אומרת לך אני עובדת 24 שעות ביומה, לא נחת דקה. מה את אומרת לה? שתראה למה זה טוב לה, שהיא עובדת 24 שעות. אבל לא טוב לה, היא רוצה לישון. את פה או לא פה בכלל? היא אמרה לך, אני רע לי, אני רוצה לישון. שמעת? מה היא רוצה? מה היא רוצה? היא לא רוצה לא לישון, היא רוצה לישון. הלאה, סבבה. היא אומרת לך, אני לא יכולה לישון, כי אני עובד צריכה לעבוד 24 שעות ביממה. מה את אומרת לה? תבדקי, למה את חושבת שאת צריכה לעבוד 24 שעות ביממה? היא אומרת לך, יש לי חובות של 100 מיליון ואני צריכה לשלם את החובות. בסדר, גם אם תשני, זה את לא... ככה, זהו. כן, גם אם תשני, מה תשני? את לא ת... כאילו... אז את אומרת לה, בכל מקרה החיים שלך דפוקים, מה אכפת לך את זה לשנה? לא, אנחנו צריכים תעזרי לה. נו, היא אומרת לך, אני חייבת 100 מיליון שקל לשכנה שלי. זה מה שהיא אומרת לך. מה את אומרת לה? את אומרת לה, טוב, בסדר. זה מה שאת אומרת לה, את לא שואלת, מבררת, למה את חייבת, מה קרה? את לא שואלת. אה, ברור, אבל... שום דבר לא ברור. שום דבר בחיים האלה לא ברור, את תגידי את השאלות. לא, בהנחה שזה חוב שהוא נכון. אני לא יודע, אני רק אמרתי, מה התחלה את הסיפור? שום דבר, עכשיו מקרה אמיתי. היא באה לך, אומרת לך, תקשיבי, מאוד מאוד רע לי, אני לא ישנה בלילות. מה את שואלת אותה? תעשי שיחה, למה? כי אני צריכה לעבוד 24 שעות ביממה. למה צריכה לעבוד? כי יש לי חובות של 100 מיליון לשכנה שלי. מאיפה החובות האלה? למה יש לך? לא, אתך לא יודעת. לא יודעת, אין לי מושג, אני לא יודעת, אבל אני חייבת לה. והיא גם מוכנה לקבל את הכסף. היא מוציאה לי חשבוניות, אבל לא יודעת למה אני חייבת לה. מה את אומרת לה? לא, בסדר, לא, אבל זה לא... מה את אומרת לה? שאם את לא יודעת, אז את לא חייבת לה. מה? מה זאת אומרת? אבל אני מרגישה שאני חייבת לשלם לה. מה? זה יותר גרוע. את אומרת, אני חייבת 24 שעות ביממה להיות בטוחה שלא יחב לי. וככה אני חייבת, יש לי חוב. אני חייבת את החוב הזה. למי את חייבת אותו? למציאות, לגוף שלך, למישהו את חייבת אותו. למה את חייבת אותו? מי החליט שאני חייבת אותו? לא יודעת. אני לא יודע, אני שאלתי, את אמרת, אני שאלתי שאלה, תהי כנה עם עצמך, את אמרת, אני חייבת, נכון? אוקיי, איך את עוזרת לחברה שלך, שהיא אומרת, אני חייבת, איך את עוזרת לה, מה את אומרת לה? תבררי, למה את חושבת שאני חייבת? היא אומרת, ככה אני מרגישה, ככה אני מרגישה. מה את אומרת לה? שאם זה עושה לך רע... את אומרת לך, נכון שזה עושה לי רע, זה עושה לי מאוד רע, אבל אני חייבת. אבל אני חייבת. אני אומרת לך, אני מבינה שיש מצב כזה, אבל זה לא מה שאני מרגישה, אני מרגישה שאני חייבת. ואולי את לא חייבת. היה איש. והאיש הזה היה דתי. מה הפתרון? אני מסביר, לעשות את מה שאת מציעה לה. אני לא יודעת מה אני מציעה לה. אז מה את מציעה? לא. מה שאתה אומר לי, זה תרצי... לא, אל תרצי כלום. זה בסדר... מה את מציעה לה? אוקיי, את אומרת לילד שלך... לברר. את אומרת לילד שלך, מה את עושה? אם את לא בטוחה, אז את לא חייבת.
מה? אם את לא בטוחה שאת... ואת לכן לא אני לא חייבת, אני מרגישה שאני חייבת בשביל לחוב. אם את לא בטוחה ב-100% אז את לא חייבת, אבל אני לא יכולה להגיד את זה על... למה לא? את יודעת למה לא? אני אסביר לך למה לא. אני אסביר לך למה לא. כי את לוקחת את המשקולת הכי כבדה ומנסה להרים אותה. יש הרבה דברים שאת בטוחה בהם 60% ואת לא מטילה ספק. 20% ואת לא מטילה ספק. אם הדברים שאת בטוחה בהם 60% תטילי ספק, 70%, אז גם ב-100% תוכלי להטיל ספק. יש הרבה דברים שאת בטוחה בהם הרבה פחות, ואת עדיין לא מטילה ספק. את אומרת סתם דברים, לא משוגעת, את אומרת דברים בלי לבדוק. אז עכשיו, אז ברור שכל דבר שאני כל כך בטוחה בו, ברור שאני לא יכולה להטיל בו ספק. אבל יש דברים שגם שאת לא כל כך בטוחה בהם, את לא מטילה בהם ספק. בוא, תתן דוגמאות. למה אתה אומר את זה? בוא נתן דוגמה מהשיחה הזאת. נגיד, איך התחילה השיחה? לבדוק מה זה טוב ומה זה רע. אז אני לא מקבלת את זה כי משהו, כי אז ככה וככה וככה. כי אם ככה זה מתעוררת לי שאלה. זה שמתעוררת שאלה, זה לא קשור לשאלה הקודמת. אני סתם נותן לך, אני, המהות, לא. אם אני אחרי איתך חמש דקות לדבר על שיחת חולין, אני אראה לך במה את אומרת דברים שאת לא בטוחה בהם. כל דבר שאתה תגיד, אני אמצא לך, הנה, את רואה, את לא בטוחה, את לא בטוחה, את לא בטוחה, למה אמרת את זה? לא מסובך. את השאת אמת בהכל, הכל אמת, ישר, חושבת כמו פלס, הכל מדויק. עוד פעם, אני רוצה להסביר לך משהו. את בטוחה שאת לא רוצה שיחרב לך, נכון? בטוחה בזה. כמה בטוחה בזה מאוד. אני אומר לך, אבל למה את חייבת את זה? את אומרת, אני לא יודעת, אבל זה לא עוזר לך להשתחרר. אני אומר, יש הרבה דברים שאת פחות בטוחה בהם, פחות, וגם בהם את לא מטילה ספק. בוא נדבר על האיש שחייבת לשכנה 100 מיליון, בסדר? את אומרת, לא, אוקיי, את חייבת ל-100 מיליון? היא אומרת לך, כן. את אומרת, לא, אוקיי, אני אתן לך עצה איך לצאת מזה. את אומרת לה, אני אתן לך עצה. מה העצה? את אומרת לה, איך את משלמת את ה-100 מיליון? היא אומרת לך, אני כל בוקר באה ומביאה למעטפה עם כסף. זאת אומרת לה, אוקיי, ממחר תביא לה את זה בלי מעטפה, תביא לה את זה בתוך שקית. לא מעטפה, בשקית. אומרת לך, אבל איך אני אביא לה את זה בשקית? זאת אומרת לה, את בטוחה שאת צריכה להביא לה את זה במעטפה? לא, אז תביא לה את זה בשקית. ככה, שקית. ומחרת היא באה, ואת אומרת לה, אוקיי, עכשיו איך את מביאה לה את זה? היא אומרת לך, כל בוקר אני סופרת את השטרות 3 פעמים. זאת אומרת לה, את בטוחה שאת צריכה 3 פעמים? לא, אז תספרי פעם אחת. כל פעם להטיל ספק, מה שהיא לא כל כך בטוחה, את אומרת להם, תמשיכי להביא לה את הכסף, אבל בוא נתחיל לאט לאט להזיז דברים. את הדברים שאת לא כל כך בטוחה בהם, נשנה אותם, נשנה פה, נשנה שם. כי אם היא לא מבינה שהיא יכולה לתת לה את זה לספור פעם אחת ולא 3, ברור שהיא תגיד, אני חייבת לתת לה את הכסף, כי זה בטוח נכון. את הבנת אותי? כן. מה הבנת? אני צריכה להטיל ספק בדברים ש... אני בטוחה שהוא אוהב אותי, אני בטוחה שהוא שונא אותי, אני בטוחה שאני רוצה אותו, אני בטוחה שאני לא רוצה אותו, אני בטוחה שאני אצליח, אני בטוחה שהמהלך הכי טוב עבורי זה ללמוד, אני בטוחה שהכי טוב עבורי זה לנוח, כל מיני דברים שאני בטוחה, בטוחה בהרבה דברים במשך היום. עכשיו, גם אם את לא בטוחה בהם, את חושבת שהם נכונים מעבר למה שהם נכונים באמת. נגיד שעכשיו את לומדת. את אומרת, וואלה, אני עכשיו רוצה ללכת לנוח. ואני אשאל אותך, כמה מ-1 עד 100 נראה לך שיהיה לך יותר טוב לנוח, ותגידי לי 50. אבל אם את תחשבי בהיגיון, תראי שהסיכוי הוא 40, לא 50. כאילו, הכוונה לפעמים גם שאת לא בטוחה, אבל את בטוחה יותר מדי, בטוחה פחות מדי. כי אני לא יודעת באמת מה האמת. אני אומר, צריך לי, נכון, אבל עדיין את מאמרת שהסיכוי שזה יקרה הוא 50%. והסיכוי האמיתי 60%. איך אני יודעת את הסיכוי האמיתי? הנה, עוד פעם. את יודעת איך תדעי את הסיכוי האמיתי? לא, מה זה משנה? אני לא יודע, רק שאלתי, את יודעת איך תדעי... מה זה משנה, אם אני... את שאלת, לא יודעת, אני לא יודע, לא יודע כלום בכלל, את אמרת, איך אני יודעת את הסיכוי האמיתי, נכון? לא יודע. אבל אז תגידי, לא יודעת. מה את אומרת לי, אז איך אני יודעת את הסיכוי האמיתי? אז בוא נגיד שזה ככה. מה זה שאת לא יודעת מה הסיכוי האמיתי צריך לשקר? תגידי, לא יודעת, אין לי מושג, תגידי, לא יודעת. איך אני יודעת את הסיכוי האמיתי? ואם אי אפשר, מה זה קשור? אז אי אפשר, תגידי, לא יודעת אי אפשר. אז אני מחליטה משהו. סתם, ככה. אז גם החלטה שאת חייבת 100 מיליון. מה זה החלטה הזאת? איזה החלטות אלה? תחשבי בהיגיון, אל תהיי קוקוית. אני אסביר עוד פעם, בן אדם צריך למצוא, נגיד אני אשאל אותך, מה הסיכוי, נגיד עכשיו דוגמה, אתה הולך לעבודה. אני אשאל אותך, למה אתה הולך לעבודה? כי ישלמו לי משכורת. אני אגיד לך, אוקיי, כמה אתה...